תודה לך, אדוני. חבריי השרים, חברי הכנסת. חבר הכנסת פינדרוס, שמעתי אותך קשב רב. אמרת דברי טעם, ברשותך אני אחלוק עליך. אני לא חושב שבכל מקום שבו אנחנו מזהים תופעה פסולה, ואני מיד אדבר גם על התופעות הפסולות שהזכרת, יש מקום להקים ועדת חקירה פרלמנטרית. יש גם פתרונות אחרים. אני רוצה ברשותך להכניס אותך לראש של מה שעובר על שוטר במשטרת ישראל בימים האלה. אם לא די להם, לשוטרים, לשוטרות ולשוטרים. אנא. לירושלים, לבני ברק, מה הסיבה? חבר הכנסת פרוש, תן לי להתחיל לפחות, ואולי באמצע תיכנס, אבל תן לי לפחות להתחיל. אם לא היה די לשוטרות ושוטרי משטרת ישראל במה שהם חוטפים ברחוב, בזמן שאנשי המשטרה, חבר הכנסת פינדרוס, בזמן שאנשי המשטרה נופלים מהרגליים, כבר שבועות ארוכים, ואני רוצה להגיד לך, אף שוטר נכנס למשטרת ישראל בשביל לאכוף קורונה. אף שוטר לא התגייס למשטרת ישראל בשביל לאכוף קורונה. שוטרים התגייסו כדי להילחם בפשיעה וכדי להילחם בטרור. לשם כך התגייסו למשטרה. אבל מה נעשה? ונפל עלינו האסון הזה על העולם, לא על המדינה, על העולם. והכוח הכי יעיל, אפקטיבי, זמין, שיכול לאכוף את התקנות שהממשלה והכנסת מחוקקות, זה המשטרה. ותאמין לי, השוטרים לא אוהבים את העבודה הזאת. אתה יכול להבין, אני לא הייתי אוהב את העבודה הזאת. אבל אם לא די להם במה שהם חוטפים ברחוב בזמן שהם נופלים מהרגליים, ובזמן שהם מסכנים את עצמם ואת בני משפחותיהם, כי כששוטר חוזר מכזה אירוע שבו היה צריך לפזר התקהלות, הוא נתון לסכנה, סכנת הידבקות, והוא מסכן את בני ביתו. הם באים במגע עם חולים מאומתים, הם באים במגע עם חולים מאומתים, רושמים להם דוחות. הם באים במגע עם חווי בידוד, בהפגנות, במחאות, בתפילות, בחתונות, בכל ההתקהלויות למיניהן. ואם לא היה די להם בזה, ובזה שהם שומעים ברחוב קריאות כמו, אני מתקשה להגיד את המילה הזאת מעל דוכן מליאת הכנסת, אבל הם שומעים את זה, נאצים. הם שומעים את הביטויים האלה, נאצים, רוצחים במדים, ועוד וכיוצא באלה, קללות, נאצות, גידופים. אז עכשיו הם נאלצים לחטוף גם בכנסת. גם בכנסת, חבר הכנסת הנכבד. חבר הכנסת אלי אבידר, אני מבין שאתה אחראי על הטמפרטורה באולם. תודה. זה הגיע לצערי לשיא השבוע. שמענו השתלחויות קשות מאוד, קשות מאוד, מעל הדוכן הזה, באנשי המשטרה. שמענו, לא, שמענו שהם קלגסים שיוצאים לעשות פוגרום. מילים ש... קשה מאוד היה לשמוע, ובמקום לפנות לציבור, כן, לפנות לציבור ולקרוא לציבור ולבקש ממנו להישמר על נפשותיו ולהישמע לכללים מצילי החיים, אחד מחברי הכנסת העדיף להתיישר עם הטון של מיעוט קטן וקיצוני ואמר את המילים הללו ש... אמרתי כרגע, השוטרות והשוטרים פועלים כדי להציל חיים. תקופת הקורונה היא תקופה קשה וכואבת, כואבת במקומות רבים בעולם ובמקומות רבים בארץ. השוטרות והשוטרים האמונים בתקופה הזו לא רק על שלומו וביטחונו של הציבור, אלא גם על בריאותו, חווים קושי כפול. גם כאזרחים, כמו כל אזרח במדינת ישראל, וגם כמי שאמורים לאכוף את חוקי הקורונה כלפי האזרחים. משימה מאוד לא פופולרית, בהתחשב בכך שרבים בציבור, לצערי הרב,
לא רוב הציבור, אבל רבים בציבור עדיין לא הפנימו את גודל האיום. לא רק מוות, שזה כמובן האיום העיקרי. רבים מהמחלימים, אנחנו רואים עדויות, נושאים איתם מומים, בעיות נוירולוגיות, בעיות זיכרון, אובדן חוש הטעם והריח, בעיות פוריות. ראינו גם מחקרים על דברים כאלה. היום ונורא, אלה המחלימים, לא מדבר על המתים. ומתוך עשרות אלפי מפגשים יום-יום בין שוטר לבין אזרח, עשרות אלפי מפגשים שעוברים בשלום וברוגע, כשהשוטר עושה את עבודתו, עם או בלי דוח, מה מגיע לתקשורת, ולצערי גם מה מגיע למליאה כאן, אותם אירועים בהם שוטרים הפעילו כוח. שוטרים אכן מפעילים כוח בעת הצורך. למשל, כשלאחר הוראת פיזור והכרזה על התקהלות לא חוקית, הציבור ממשיך להפר את החוק ואיננו מתפזר, המשטרה מפעילה כוח. מה ציפיתם? שהממשלה והכנסת יחוקקו חוקים והמשטרה לא תאכוף אותם? ואם היא מנסה לאכוף אותם בנועם, והיא עושה זאת, יש מאות התקהלויות שנמנעו מראש, כי המשטרה פעלה כדי למנוע אותם, אם זה חתונות, אם זה תפילות, אם זה התקהלויות אחרות, פעלה מראש והצליחה למנוע אותם. אבל מה נעשה באותם המקרים שהציבור לא מקשיב למשטרה, שהציבור לא מתפזר? אז המשטרה לא תאכוף? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? אתה יכול לבקש, תקיש לי בשביל את הצבא. יש שאילתה לשר. כששוטר, אני שואל אותך גם, אני שואל אתכם, כששוטר מבקש מאדם להזדהות, חבר הכנסת פינדרוס, כששוטר מבקש מאדם להזדהות, ובעת הזאת יש לדרישה להזדהות משקל רב, כי השוטר צריך לוודא אם האדם אמור להיות בבידוד, אולי הוא חולה מאומת, וזה נכון בכל מקום. זה נכון במודיעין ובביתר עילית, זה נכון בחוף הים בתל אביב, וזה נכון בג'יסר א-זרקא, בכל מקום. כששוטר דורש מאדם להזדהות, והוא מסרב להזדהות, מסרב להתלוות אליו לצורך זיהוי, מה המשטרה תעשה? תוותר לו? אז המשטרה מפעילה כוח. זה מצער, השוטרים לא רוצים לעשות את זה, אבל הם חייבים לעשות את זה. ויש, אדוני הנכבד, יש בשולי הדברים פרומיל בין המפגשים שנערכים בין שוטר לאזרח, גם מקרים של הפעלת כוח לא סביר. יש, אני מסכים איתך, וזה מצער מאוד, וזה לא בהתאם לפקודות וערכי המשטרה, והמקרים הללו מטופלים. המקרים הללו מטופלים משמעתית על ידי המפקדים, ובמקרים המתאימים אפילו נפתחת נגדם חקירה פלילית. לא נפתח כאן את הביקורת שיש לי על מח"ש, יש לי ביקורת על מח"ש. אכן, כמו שאמר חבר הכנסת סמוטריץ', הקמתי ועדת בדיקה ממשלתית למח"ש. אבל המקרים נבדקים. ועדיין, חבר הכנסת פינדרוס, המקרים הללו הם יוצאי הדופן. הם יוצאי הדופן הנדירים, הם לא אופיינים. מהו האופייני? שוטרות ושוטרים שפועלים תוך חירוף נפש כדי לאכוף את החוק והסדר שנקבעו כאן על ידי הממשלה, על ידי הכנסת, לא על ידי השוטרים, הם לא קובעים את הכללים. וזאת כדי לנצח במאבק, במלחמה, אני מרשה לעצמי לומר, העולמית הקשה שגבתה עד כה למעלה ממיליון קורבנות בנפש בעולם כולו, ובישראל למעלה מ-2,000 קורבנות בנפש, ועוד מי יודע כמה פצועים, כן? מומים שיוותרו עם המחלימים עוד שנים רבות. ואני רוצה מכאן, אדוני, בשמי, ואני שמח שבכך פתחת, כי אני חושב שאני אומר זאת גם בשמך ובשם רבים רבים נוספים, לומר, בשם רוב אזרחי ישראל, לומר לשוטרות ולשוטרים בעת הזאת תודה. ואני רוצה, אדוני, להציע לך בכבוד רב, בשיא הכבוד, להסיר את ההצעה הזו לוועדת חקירה פרלמנטרית נגד המשטרה, ותחת זאת לנהוג כפי שאני נוהג מיום שאני בתפקיד, גם ביחס לאוכלוסייה החרדית, בהידברות, כי אנחנו מצליחים. חבר הכנסת פינדרוס, אתה יודע זאת, אני דיברתי עם השרים, עם חברי הכנסת, עם ראשי רשויות, עם מובילי דעת קהל מהחברה החרדית, והצלחנו. היה גל שבאתם בטענה והצלחנו, ומיניתי
את ניצב אריק יקואל, ניצב בדימוס אריק יקואל, הניצב הראשון במדינת ישראל שהוא חרדי, להיות יועצי לענייני חרדים, ואני חייב להגיד לך, הוא משקיע בזה לילות כימים, בחריצות, בחוכמה, בשכל רב, ואני מציע לנהוג כך, ולא בוועדות חקירה פרלמנטריות, שיחבטו עוד ועוד ועוד במשטרת ישראל. לכן אני מציע להצביע נגד, תודה. או לקבל את הצעתי להסיר את הבקשה. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת פינדרוס, התקנון לא מאפשר לי לאפשר לך להשיב, אני מתנצל. אני עולה להצביע. ואתה יכול להצביע מפה אם אתה רוצה. לשיקולך. שר על כן, אני... תגלה הפירור! עכשיו שיתה לא מן השיר בטוח! אני מתנצל.